אני רוצה לשתף אתכם בהצצה לתהליך הקמה של בריכה למשפחה מקסימה מהרצליה פיתוח. ללקוחות היה חזון שהגינה שלהם תהיה בסגנון מיקונוס. הבריכה שנבחרה היא קומפס, יפהפייה בצבע לבן עם סקימר מובנה, בגודל 7.20 על 3.20. בנוסף, הותקן חדר מכונות מובנה בבית קומפס. הצוות המקצועי של ליברפול החל בהכנות השטח שכללו מדידות, חפירות, הכנת משטח לבריכה, הנפה והנחה מדויקת של הבריכה. סביב הבריכה הותקנה תעלת ניקוי סמויה, והותקן קופינג להשלמת מראה נקי. בחדר המכונות תוכננה מערכת בהתאמה אישית לצורכי המשפחה. מערכת מלח מקצועית מבית מגן, משאבת חום המאפשרת חימום בעונות המעבר, והערכת עונת הרחצה. בכדי לתת את הגימור הסופי לחופשה, בוצע ריצוף באבן טבעית. והתוצאה, בריכה איכותית, התקנה מדויקת ומקצועית, עמידה בלוחות הזמנים, והכי חשוב, משפחה אחת מרוצה לחצר יפהפייה שהפכה למוקד הבילוי והאירוח המרכזי של הבית.